זוהר דף היומי, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים רמ"ח רמ"ט. למדנו שרבי שמעון בר יוחאי יוצא מהמערה ומספר לרבי פנחס בן יאיר חמו, מספר לו מה הוא למד או מה הוא השיג בהיותו במערה. הוא אומר שמה שהוא השיג זה שאת התורה צריך ללמוד בכללים ולא בפרטים, והפרטים באים רק לגלות את הכללים, והכללים האלה מונחים בעצם הבריאה, בעצם סיפור הבריאה. ומראה לו על ידי סיפור הבריאה של ששת הימים ושבת את עיקרי המצוות שנותנים לאדם את ההתקדמות מקיומו עד תכליתו, שויחל אלוקים ביום השביעי היא התכלית אליה האדם רוצה להגיע. ההרגש הרגיל של האדם הוא אני רוצה להיות מאושר, וההרגש הזה הוא נכון שאדם רוצה להיות מאושר, רק ההרגש הזה מונח בתוך מסגרת של קליפה שגורמת לאדם להתבלבל בצורה שבה צריך להגיע לאושר הזה. האושר הזה היא שלמות מצד הנברא, אבל השלמות של הנברא היא שלמות תלויה, אין לו שלמות מצד עצמו, כי נברא זה מחוץ לבורא. הבורא שלם מצד עצמו, והנברא הוא לא יכול להיות שלם מצד עצמו. היות והשלמות שלו היא שלמות תלויה, אז הוא צריך שהשלמות שלו תהיה תלויה בדבקות שלו בבורא. בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר, כל מה שמספר לנו, מספרת לנו התורה, איך העולם נברא, היא לא באה לספר לנו סיפורי היסטוריה חס ושלום. זה לא מעניין סיפורי היסטוריה. יותר מזה, אומרי ספרים יותר טובים בשביל ללמוד בהם היסטוריה. לא באנו ללמוד היסטוריה, אלא בא ללמד אותנו את התנועה הנפשית שאדם צריך לעשות, את המצוות שצריכים להביא את האדם לתכליתו, שהוא אושר מוחלט שמתבטא בקבלת אור החיה, אור החוכמה, שהוא אור שלם של מטרת הבריאה. תחילה מספר לנו על ארבע מצוות הראשונות שהם נוהגים כנגד הראש, לאחר מכן מספר לנו על הגוף. מה ההבדל בין התפקיד של הראש לתפקיד של הגוף? הראש הוא המקום שבו מונחת השלמות, והגוף הוא המקום שבו אנחנו עושים את הפעולות כדי להגיע לאותה שלמות שמצויה בראש. ראש זה כמו תוכנית עבודה. בא האדם לבנות בית, יש תוכנית עבודה, זה הדבר השלם. עכשיו תבנה לפי אותה תוכנית. בתוכנית הזאת יש רעיון ויש תוכנית כתובה. שתי המצוות הראשונות הן מצוות הכרתיות. זה המצוות שמראות לנו את השלמות של התפיסה ההכרתית, של הרעיון השלם. מה הרעיון השלם? עירה ואהבה. אבא ואמא אליהן כנגד עירה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ואם לא תקבל את המציאות הראשונה של ההכרה הראשונה שהבורא הוא שלם, אם את זה לא תכיר, אומר יש אחר כך מיד והארץ הייתה טוב ועבור וחושך למתום ארבע מצוות, ארבע מיתות בית דין. אם את זה אתה לא מקבל, אתה נהיה תואר על הראשונות, ואתה יכול אומר זה לא סתם עונש, זה בא לתקן אותך. זה אם אתה מרגיש מחנק, אין לך שום אוויר בקדושה, לא מעניין אותך קדושה, לא משם אתה מרגיש את החיות שלך, משמע שאתה במחנק. ואם סוקלים את ראשך, שזה בו הוא נקרא, אם סוקלים את ראשך בכל מיני מחשבות זרות, אז תדע לך שכל המחשבות האלה שמתרוצות במוחך זה אבנים שנקרא הבנות שזורקים בראשך. וכן הלאה, אם אתה רואה שאתה מת בצורה כזאת בארבע מיטות בדין, דע לך בגלל שלא קיבלת את ההכרה הראשונה, הרעיון שהבורא הוא שלם. את זה לא קיבלת, אין לך מה להמשיך בכלל. אם אין לך את היראה, וזו נקודה שאני מתעכב עליה והיא דבר חשוב, לא יראה מטעם זה שתקבל איזשהו שכר אישי, אלא יראה בגין דיורה ושליט, כי הוא גדול והוא שלם מצד עצמו, שהשלמות שלו היא בלתי תלויה. אם את זה אתה לא מקבל שיש בורא, אין לך מה להמשיך מכאן, אין לך, עזוב את התורה, אתה לא צריך תורה, היא גם לא תעזור לך. כמו שלקחת מים לרשת לכלי מנוקב. המצווה השנייה זה אהבה. אתה חייב להכיר שהוא לא ברא סתם את הבריאה, יש תכלית לבריאה. הבורא הוא לא טיפש חס ושלום, הוא לא ברא את הבריאה בלי שהיא יכולה להגיע לשלמות ודבקות בבורא וגם להגיע לשלמות.
אין אפשרות כזאת. לכן אפשר להגיע לאהבה שלמה. זה בית ההכרות הראשונות. ולאחר מכן צריך להיות תודה. עכשיו, תודה זה הדרך שבה אתה שופט את הדברים. אתה חייב לקבל על עצמך דרך שפיטה. יש הכרה, יש תודה. מה יש שפיטה? זו התוכנית. התוכנית בנויה על פי הרעיון. ומה הרעיון? יש בורא שלם, שמע ישראל השם וקיום השם אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה המצווה, התודה שאומרת, גם הבריאה היא שלמה. רק היא עוד לא יכולה להתגלות, לכן אומרים אותה בשקט. והשם הוא האלוקים, שזה המצווה הרביעית, אומרת, אפשר גם להגיע לייחוד ביניהם. למרות שזה לכאורה שני דברים שנראים כנפרדים. שמצד אחד הבורא הוא שלם, מצד שני, זו התוכנית העבודה שלי, וגם הנברא הוא דבר שלם. איך מקשרים ביניהם? מקשרים ביניהם על ידי השם הוא האלוקים. כך הם קשורים, על ידי השם הוא האלוקים. עכשיו, כל זה, זה בתוכנית. איך פועלים את זה? אז למדנו, קודם כל אתה צריך להיות שיהיה לך קיום בכלל מבחינה רוחנית. קיום מבחינה רוחנית זה אומר שאתה צריך לימוד תורה, שזה המצווה החמישית, את המצווה השישית, שאתה צריך פריה ורבייה, ומצווה שמינית, אמרתי חמישית, שישית, שביעית, והשביעית, שאתה צריך ברית מילה. ברית מילה, אלא מה שמקיימים אותך כיהודי, אין לך אותם, אתה לא יהודי. או אתה יהודי מבחוץ. עוד לא התחלת בנקודה רוחנית. מי שלא מתעורר לנקודה רוחנית, לא קיים עדיין כאדם רוחני. הוא כמו עצים ואבנים, מי שלא מקבל על עצמו את ג' הבחינות הללו. לאחר מכן, קונים את מדרגת הנשמה. אחרי שאתה, יש לך קיום, אז אתה צריך לקנות מדרגת נשמה. אז אמרנו, ג' המצוות הם לעסוק בתורה, לעסוק פריה ורבייה, ואחת, לעסוק בתורה, פריה ורבייה, ולמול את בנו, למול לשמונה ימים, להעביר את העורלה, זה נותן לך קיום. אחר כך יש לנו עוד שלוש מצוות שנותנות לך את מדרגת הנשמה, ואחר כך את מדרגת החיה שאותה אנחנו רוצים ללמוד היום ולשם הגענו. ופה אנחנו עומדים בעוד תתוו. הפיקוד השמיני זה לגייר גרים, שזה רצונות שלך, שהם מרוחקים מהקדושה. שאתם אתה גם צריך לדעת שאתה צריך לעשות תנועה, לא רק איפה שאתה קיים, צריך לעשות תנועה כדי להתגדל, לרחם על העני, זה המצווה התשיעית, ותפילין, זה המצווה העשירית. עד לפה קנית קומת נשמה, אתה נקרא איש. עכשיו אתה רוצה גם להיקרא אדם. אדם זה מדרגת חיה. המצווה ה-11, נפש מבחינת אור החיה, שזה רק מדרגת קיום של היותך אדם, את זה אתה משיג על ידי מצווה של מעשר. מה זה מעשר? מעשר, הנה נתתי לכם כל עשב זורע זרע אשר על פני כל הארץ, לומד מגזרה שווה על מה שכתוב, הנה נתתי כל מעשר בישראל, פי גזרה שווה לומד שנתינת מעשר, שזה נקרא ארץ, ואומר ארץ זה רצון, על ידי מעשר אתה מתחיל לקנות את היותך אדם. מה זה מעשר? שאתה מבין שיש כלל בעולם ואתה לא עומד בנפרדות. אם אתה מבין שאנחנו כלל, אז אם יש לך כישרון, הוא לא בא בשבילך. אדם לא בא בשביל עצמו בעולם. ואתה צריך לתת את עצמך לכלל. את עצם הקיום שלך, אתה צריך לתת לכלל, אתה לא באת בשביל עצמך. המחשבה הפרטנית, כאילו כל אחד הוא פרט נפרד, לא נותנת לך את האפשרות להיות אדם. אדם זה מושג שנקרא כלל. איש זה עדיין נלחם, איש מלחמה הוא עדיין נלחם כדי להגיע למדרגה הזאת. הוא עדיין רוצה להתגדל מבחינה רוחנית מצד עצמו, אבל אדם זה כלל. אז המעשר היא הבחינה הראשונה שנותנת לך רק להיכנס לנפש של היותך אדם. המדרגה השנייה, עוד את זין, פיקוד התריסר, לאית הבכור דילנה. דהיינו, מצוות ביקורים. שזה אתה קונה רוח דחיה, ביקורי פרי העץ. דהיינו לך יש תוצאות מהכישרונות שלך. לא רק את עצם קיומך אתה מוכן לתת, גם את הכישרונות שלך, שאותם אתה צריך לתת לכלל ולא לעצמך. אם אתה מוכן לתת מהכישרונות שלך גם לכלל, לא רק הקיום. לא בסדר, אני אהיה בכלל. כמו למשל, במשפחה. בן אדם מתחתן, אומר, אני כישרוני, אני יכול
להרוויח יותר כסף, אני יודע לסדר את החשמל בבית, אני יודע לבשל, אני יודע... זה אני נותן לה יחד. אני לא צריך לשבון עכשיו עם אשתי, אני בישלתי, את לא בישלת, אני אוכל יותר, את אוכלי פחות. זה של כולם, אני את הכישרון שלי, נותן לה כלל. ככה זה מצד כל העם, מצד כל האנושות, מצד כל הבריאה. אתה לא באת בשביל עצמך. את הכישרון שלך, שזה הביקורים, פרי עץ, זה מדרגת הרוח, שרוח זה תנועה. את זה, את הפרי שלך, אתה נותן לה כלל. זה מצווה 12. מצווה 13, למעבד פורקנה לברי, לעשות פדיון לבנו, לפדות את ההבנה הגדולה שנולדה ממך. לא הפרי. פרי זה עדיין הגדילה שלך. מה שבא ממך החוצה, הוא כבר לכאורה מנותק ממך, אבל זה דבר שאתה עשית בעולם. כמה אדם אוהב את בנו? יותר ממלאכתו. ואת בנו הוא צריך... אנחנו ממשיכים ואנחנו רואים שכדי להתקדם בתהליך של חיה היינו צריכים גם ביקורי פרי העץ, שביקורי פרי העץ נתן לנו את האפשרות לרוח דחיה, והגענו לנשמה דחיה שבה אנחנו צריכים לפדות את הבן. פדיון הבן נותן לנו, לכאורה היה צריך לתת לנו מדרגת מדבר, כי זה כבר שייך למדבר, זה לא הארץ שהוא דומם, וזה לא הרוח שזה צומח, אלא לכאורה מדבר. אבל בגלל חטא העגל, אז ניטל הכוח מהבכורות, וזה רק חידש את הכוח, ולכן זה לא נותן לנו מדרגה שלמה של קומת חיה. מה לעשות כדי להשיג מדרגת חיה? יש לנו מצווה נוספת, שאומר באות י"ח, פיקוד ה-14, לנטרה יום הדשבת, לשמור את יום השבת ולקדש את יום השבת, על ידי מצוות אלו זוכים לחיה דחיה. יוצא מצווה 11, 12 ו-13, שזה לאסר ביקורים ופדיון הבן, קונים מדרגת נפש, רוח, נשמה דחיה. ומדרגת שמירת שבת, קונים חיה דחיה, שזה העושר המוחלט של האדם. אומנם יש גם בתוך העושר המוחלט הזה התקדמות של להרגיש את העושר הזה מצד הכלל, שזה נקרא מדרגת יחידה, שזה משיח, שאותה מתחילים לקנות, מזכירים אותה במנחת השבת, אבל קונים אותה רק בגמר תיקון על ידי ביד משיח. אבל זה מחבר אותנו להשם הוא האלוקים. דהיינו, מה שקיים בפנימיות האדם מתחבר לאותה מצווה. ולכן האדם, על ידי מצוות השבת, הוא לא יכול שלא להחשיב אותה כאילו זה דבר של תכלית קיומית שלו. אבל אם הוא לא יעשה את כל המצוות האחרות, הוא לא יוכל להגיע לזה. יש מצוות שהוא לא יכול לעשות, כמו פדיון הבן. למשל, אם הוא כהן, הוא לא נולד לו בן ראשון, מה הוא יעשה? התשובה היא שכל הבחינות האלה קונים אותם, דיברנו מזה כבר על ידי ערבות הדדית. אבל יש בהם גם משהו מעבר לדברים גשמיים. לא מדובר רק על מצוות גשמיות, למרות שצריך לעשות אותם גם מבחינה גשמית, אלא מדובר על תנועות נפשיות של האדם שהוא צריך לעשות כדי להגיע למדרגות אלו. שוב הבא אנחנו נעשה גם סיכום של המצוות, כך שהן תהיינה יותר ברורות מבחינה נפשית. באור התחלקות, הי"ד פיקודין בעשרה מאמרות, בעשרה מאמרות ברא את הבריאה כולה. למה לא במאמר אחד? לכאורה יכול היה להיות במאמר אחד לברוא. אלא כדי לתת אפשרות לצדיקים לזכות בזה לאט לאט. מה הכוונה? כל תפיסת האדם היא תמיד באה מהפרטים אל הכלל. מלמעלה נותנים דבר שלם, אבל זה כמו שניתן לילד קטן רעיון שלם, ואם הוא לא יוכל לאבד אותו, לראות אותו דרך הפרטים, הוא לא יוכל להשיג את אותו רעיון. לכן ניתנה לנו הבריאה כולה בפרטים, כדי שאנחנו מלמטה נוכל להשיג בפרטים את אותו דבר שהוא שלם. כי כל התפיסה של התחתון באה מהפרטים אל הכלל, מהחוץ לפנים, מהדבר הבלתי שלם אל השלם, ונותן לנו פה פירוט איך בעשרה מאמרות מתקיימים כל הי"ד פיקודין, ואין לנו פה מקום להאריך בהם, רק לומר בקצרה, שבמאמר א', שהוא מאמר היראה, בראשית ברא אלוקים, זו המצווה הראשונה.
במאמר ב' ואומר אלוקים יהיה אור, זו המצווה השנייה, אבל היא לא גמורה, רק מצוות האהבה בצד הטוב. מאמר ג' ואומר אלוקים יהיה רקיע, זה מצוות האהבה שהיא החלק השני של המצווה.